בשל הקושי לאתר את מיקום האזרח שנכנס לתוך שטח A, קיימת אפליקציה שנקראת 100 בחירום, שניתן להוריד אותה בכל טלפון. האפליקציה הזאת מאפשרת לנו בזמן התקשרות דרכה לכל מוקד 100 לאתר את מיקומו המדויק של האזרח ולתת לו את העזרה במהירות האפשרית. עד כמה זה חשוב באמת לזהות את מיקום האזרח בצורה מאוד מאוד מהירה? מיקום האזרח הוא קריטי במקרה הזה, מאחר והאזרח לא יכול לתת לנו את המיקום המדויק. הזמן הוא זמן חשוב לשלוח כוחות על מנת לחלץ אותו.